היום נעשה טוטוריאל על בס, יש המון סוגי בסים, ומה שאני הולך להראות היום זה בס, אני אוהב לקרוא לו עסיסי כי יש לו הרבה, ונעשה מה שנקרא הכינותי מראש, ואנחנו נעבור שלב שלב ונראה איך כל דבר משפיע. אוקיי? קודם כל יש לנו שן מסור, כמו שאתם רואים של האנלוג, בואו נראה איך הוא נשמע. אוקיי, כבר נשמע טוב. עכשיו בוא נשים לו, הוא כבר במעטפת, כמו שאתם רואים המעטפת מופעלת, עתק על 0, דיקיי של חצי שנייה, 474 מיליסקנדס כמובן אפשר לשחק, וריליס קצר מאוד. חשוב לי להדגיש, כמה שאתם חושבים שריליס לא חשוב, הוא כן חשוב בשביל למנוע קליקים. סתם אני אשים אותו על 0, שתשמעו מה קורה. יש קליק, נשים אותו על, הנה אפילו יותר קצר. אוקיי, עכשיו יש לנו משהו, מה שנקרא פשוט ומשעמם. ועכשיו נוסיף לו את הפילטר. אתם רואים, שמתי פילטר בנד פאס שהוא על 24 dB. ועם רזוננס טיפה למעל החצי. גם הכינותי מראש מעטפת, שהמעטפת, כמו שאתם רואים, היא מחוברת לקאט-אוף. ומה שהיא עושה, בואו נשמע אותה בפעולה. אתם רואים, היא מזיזה את הקאט-אוף אחורה, ככה שזה מנגן רק את התדרים שבתוך הפס שלנו, מה שנותן לעבור. אני יכול כמובן גם להרים אותו, שימו לב, אני נשאר באותה מודולציה. זה נותן אווירה קצת אחרת. בואו נחזור בערך לכאן. כבר יש לנו איזו תנועה מסוימת, אבל אפשר אפילו לחזק אותו יותר. בואו נפעיל את הדיינמיקס שלנו, שזה בתכלס קומפרסור. אתם רואים פה את היחסיות, הוא נכנס ב-1 ל-1 ויוצא ב-2.41. בואו נאמר, קומפרסור זה כלי מאוד עוצמתי, זה מגיע לו וידאו משלו, אני לא רוצה להיכנס אליו עכשיו. בואו נשמע איך הוא רק עם הקומפרסור, נבטל את כל האחרים. רגע, זה נשמע אותו דבר, מה עשית פה? אז למעשה חיזקתי אותו. בואו נוריד את המיקס שלו ל-0. השמנתי אותו כהוגן, אבל לא סיימנו. מה שנקרא, אנחנו רוצים להוסיף לו עוד דברים, אז בואו נוסיף עליו עוד דיסטורשן קטן, נוריד את המיקס טיפה. כן, הוא כבר חזק מאוד, אולי נוריד את הדרייב טיפה. כן, הדיינמיקס מוסיף לנו עוד קצת תנועה. אפשר גם אולי בספרד, אבל ממש קצת בספרד. כי הנה אתם רואים מה קורה? זה אומר שיש לנו שתי דברים, שתי דיסטורשן. בואו נראה איך זה נשמע. רואים, הוא כאילו עושה לו דיסטורשן על שני דברים, הוא כאילו מפצל את הסיגנל. אבל בגלל שאנחנו עובדים, בס זה צליל יחיד ואנחנו עובדים אותו שהוא יהיה מרוכז. הבס ברוב הז'אנרים הוא המרכז. אז כמו שאתם רואים עכשיו שיניתי את הפוליפוני לאחד, ככה שהוא למעשה עכשיו מונו. אני לא יכול לנגן אקורד, אני יכול לנגן רק תווים בודדים. אז את הספרד שמתי על 0, עכשיו מוסיף עוד משהו שהוא FreeBand EQ, מעין מולטיבנד קומפרסור, רק בלי הקומפרסור. אז זה מולטיבנד שכזה, הגברתי את המיד במעט, בואו נגביר טיפה את הלואו, ממש בקטנה. אתם יודעים מה? נראה לי אפילו ננמיך את הלואו, כי הלואו שלו חזקים מאוד. כן, אפילו יותר. כן, אנחנו לא רוצים שהוא ישתלט. עכשיו, למי שרוצה אקסטרה צבע, אפשר להוסיף גם את ה-Non-Linear Filter, שהוא פשוט נותן לנו, אתם רואים כמה מודים פה, יש נקי, Saturated, Tubular, שזה עובר דרך צינור, נראה לי, טיוב. אם אני טועה, תקנו אותי בתגובות, אשמח לשמוע. קליפ, שזה כאילו עובר דרך קליפר, וכמו שאתם רואים, זה משתנה כל פעם.
אוקיי? יש לו מגוון תדרים שזה כאילו מראה לך, אוקיי, תראה אבא, אני צובע פה, אני עושה כזה דבר. כמובן אתם יודעים, מוזיקה לא רואים, מוזיקה שומעים. אז בואו נראה את הפילטר וורם שלנו, נגדיל טיפה את הרזוננס, וגם כמו שאתם רואים מסומן בכתום, שזה אומר שכבר יש לו מודולציה. המעטפת הזאת שולחת לקאט-אוף הזה. הוורם נותן משהו, אבל בואו ניתן משהו קצת יותר, הנה, מתכתי, מטאליק, בואו נראה. עשה את זה הרבה יותר חללי. כן, אז נראה לי שמבחינת בס אנחנו סגורים. אם אהבתם, תנו לייק, תעשו סאבסקרייב, לא אהבתם, תעשו דיסלייק, והכי חשוב, שאו ברכה. יום טוב!